כל דבר שהוא נוגע בו הורס. מי? אריק. היית אמורה להגיע עד לכאן עם הכיסוי עיניים. הפך לך את כל ההפתעה. מה זה משנה? מה, כי... מומי, רציתי ש... קודם כל תאריך את הריחות של השמנים, ונעשה ניחושים. מה, תגיד, איך אתה כועסת עליו? לא יודעת, הוא היה צריך אוויר. מסכן, הוא ממש שבור. מה זה משנה שזאת לא הייתה הפתעה? תגידי, מה הסיפור של שניכם? איזה סיפור? לא יודע, פתאום נהייתם חברי נפש, הוא דואג לך, את דואגת לו. על מה אתה מדבר? אנחנו סתם נחמדים אחד לשנייה. סתם? סתם הוא עקב אחרי אחד לפה? הוא עבר פה במקרה. מה במקרה? במלון שבו יש לשנינו יום כיף? טוב, אני לא יודעת על מה אתה מתבסס עכשיו, אבל לי הובטח יום כיף, ובינתיים ממש לא כיף לי. סורי, סורי, נו, את צודקת, אני... באמת, אני לא יודע מה נכנס בי, בייבי. אני פה איתך עכשיו, ודי, שום דבר לא חשוב. כן. מה כן? מה שאמרת, בייבי. טוב, יאללה, נו מה, זאת לא עלית על חלוק. תנסי לאווירה. אני פשוט שכחתי לעשות פיפי. סורי, כבר חוזרת.